טוב, אז מפה אנחנו יכולים לצלול ישר אל התכנים, ואני מקווה שיהיה לנו יום מעשיר שבאמת יהווה באמת כלי עבודה אחר כך לאנשים שחוזרים לרשויות לפעול בנושאים האלה. אני מאוד מאוד שמחה להזמין את יקי פרשטיין, מפקח מחוזי תל אביב המרכז, משרד התחבורה. אני צריך להודות שאני לא אוהב לעשות מצגות, אני בהחלט טובה מהתחום הזה, אבל אני גם לא יודע להגיד לתמר לא, עם כל העיבוד שבא. הנושא שלנו זה תכנון מיקום תחנות לעצירת אוטובוסים, כאשר לפעמים אני חושב על זה, איך אנחנו מסתכלים על זה, איך מסתכלים חייזרים עלינו, אז חייזרים רואים תחנת האוטובוס, שזה מקום קבוע למעבר מאמצעי אחד לאמצעי אחר. זה למעשה מהו התחנת האוטובוס הזאת. כאשר תחנת האוטובוס היא משמשת למעשה לשלושה נושאים, אחד שזה המסע בו הולך רגל, מסע זה קרפ, בו הולך רגל הופך להיות משתמש לתחבורה ציבורית, וזה כדי להגיע ליד שלו, כמובן גם ההפך, זו נקודה שבה נוסע האוטובוס הופך להיות הולך רגל. היא מאפשרת גם את הקונקשן, את החיבור בין קו תחבורה ציבורית אחר, וכמובן גם כן את הטרנספר, שזה אם זה בין מוניות לאוטובוסים, בין כל אמצעים אחרים שיכולים להיות פארק אנד רייד, קייס אנד רייד וכל הדברים האלה. הנחיות התכנון כוללות פירוט רב לגבי הצבת תמרורים. במקרה הנדון, תחנת האוטובוס מצוינת על ידי תמרור 505, שמכונה בעגה המקצועית דגל, וזה למה קוראים לו דגל. מבחינת ההנחיות, מתייחסות לשורה ארוכה של נושאים שאני כאן אפרט אותם, אבל מהר. אנחנו מדברים על צרכי נושאים, מוקדי משיכה, אנחנו מדברים על ביקושים שלפיהם קובעים את המיקום של התחנות, מרחקים בין תחנות, המרחקים הנורמליים, אנחנו מדברים על בין תחנות אוטובוס רגילות, אנחנו מדברים 350 עד 400 מטר, שזה המרחקים שמאפשרים לנו קישור טוב בתחנות, תחנות אוטובוס כמובן, זה קובע את המרחקי הליכה לתחנה, אנחנו מתייחסים, כשאנחנו קובעים את המיקום של התחנה, זה לזרימת התנועה והחיכוך התוצאתי בין האוטובוסים לבין המכוניות שעוברות. אנחנו מתייחסים למיקום התחנה ביחס למעבר חציה להולכי רגל. אנחנו נתעכב על זה עוד בהמשך, אבל זה אחד הדברים החשובים, איפה שמים את התחנה ביחס למעבר חציה. מיקום התחנה גם כן ביחס לצומת. ואם אנחנו מדברים על מיקום במפרץ, לעומת מיקום בנתיב אפשר למקם תחנה, וכשאנחנו מדברים על מקבץ תחנות, אם זה שתיים או שלוש תחנות, איך עושים את זה לפי, יש את הכללים של אלה שעוצרים בתדירות יותר גבוהה, שמים אותם קודם, ואלה שמגיעים בתדירות יותר נמוכה, מזמים אותם אחר, אנחנו מדברים גם כן על רוחב מזערי מבחינת תכנון התחנה. נשאר לך כמה. מבחינת אזור המתנה לנוסעים, כיוון שאנחנו צריכים לאפשר שיהיה מספיק מקום לנוסעים להיכנס, וגם כן רוחב נוסף להולכי רגל באזור התחנה, אלה שעוברים שם במדרכה ללא קשר לתחנה. עוד משהו אחד, שזה מידות המדרכה בהתאמה לפרטים אחרים שקשורים לתחנה, כמו אם יש לנו תחנה עם סככה או בלי סככה, כל אלה מכתיבים לנו גם את המיקום ואת התכנון של תחנה. זה נושאים החשובים, ההנחיות הרלוונטיות שלנו, שכוללים את כל החומר הזה, משרד התחבורה מפיץ אותם גם באינטרנט, אבל לא חסר כאן את כל הנושא שהוא טכני מדי. אני אציג אותו כאשר אני חושב שה...
הבסיס של המצגת הקצרה שאני אעשה היא להראות שיש כללים, ואני רוצה להראות את היוצאים מן הכלל. אני חושב שזה קצת יותר מעניין. אבל אלה, מה שהראינו זה עיקר ההנחיות. דבר ראשון, אני אתייחס לשלושה נושאים בעיקר, מבחינת מקום התחנה, ואני לא אגזים אם אני אומר שאני זוכר את עצמי כבר משנת 79, בדילמה עם הדברים האלה, איפה שמים את התחנה? בסוף הבלוק, אם אנחנו נתקל, אני אסביר קצת מה זה ניר בלוק, פור סייד או ניר סייד, אני עם הדברים האלה בדילמה, כנראה שאני לא כך מוצלח, כיוון שעד היום אני בדילמה עם זה, ועדיין יש לכאן או לכאן. קצת הסבר של מה זה. ניר סייד, כנראה זה, כאן זה יותר ברור, אם אנחנו מדברים על בכלל הציורים הרמה, אבל אם אנחנו מדברים על כיוון נסיעה, ניר סייד הכוונה, וזה מה שאנחנו בדרך כלל עושים לפי הנחיות, תקף אחרי הצומת, תקף אחרי המעבר חצייה, אנחנו מנסים לעשות את התחנה, אותו דבר בכיוון השני, יכול להיות כמובן שיש לנו מצב שיש לנו צד אחד של הצומת וצד השני של הצומת, כל פעם זה אותו דבר, זה בניר סייד, ואלה למעשה ההנחיות, עיקר ההנחיות זה לשים את התחנות האוטובוס שמה. יש לנו את הנושא של מיד בלוק, שהוא מייצג מקרים נדירים יותר, שבהם אנחנו רוצים לשים את זה בקטע דרך, לא ליד צומת, אם זה בית ספר, אם זה מחולל נסיעות רציני שמצדיק את עצם העובדה שהתחנה לא תהיה שם. אם זה דו סטרי, אז התחנה תהיה משני עברי מעבר חצייה בצורה כזאת, כאשר זה כאילו המייצג את הקטע, ואז אני אשים את התחנה בצורה הזאת. אני בטח לא אשים את זה בצורה הפוכה, כיוון שזה אנחנו קוראים לזה מספריים, ומבחינה בטיחותית, הרעיון עצמו שהמעבר חצייה תמצא תמיד מאחורי התחנה, כמו שהיה גם כן בניר סייד הקודם. ויש לנו עדיין את הפאר סייד, שהוא מייצג גישה שאינה נפוצה, לפחות לא בישראל. לפי הגישה הזאת, האוטובוס מוקם בקצה הרחוק דווקא של התומת. יש איזה יתרון מבחינת זה שאולי הנהג יכול לראות את הנוסעים כשהם יורדים מהאוטובוס כשהם עולים עליו, הוא יכול לראות גם כן את הנוסעים כשהם באים אליו ולהמתין להם, הוא יכול גם להיות שם מוכן למצב של זינוק במידה ויש לו רמזור, הוא יכול לנצל את הזמן עד לרמזור בשביל לשים את זה, הוא נמצא כאילו בראש התור. הדבר הזה כמובן הוא לא מקובל אצלנו והוא לא מומלץ בארץ ברמה הכללית. מה אני צריך לעשות כאן? הדבר הזה... אם יש לו ימין החופשי, תוכל לשאול לו להשתלט בצומת. נכון, ימין החופשי, אמרתי, זה לא מקובל אצלנו. ימין החופשי זה אתם שכן מקובלים אצלנו. אבל במדינות אחרות, ודווקא כאן, אחד הדברים שאנחנו נראה, שלפעמים גם הדברים האלה כן יהיו מקובלים אצלנו. אמרתי שאני מנסה להראות כאן את הדברים, יש כללים, אנחנו מנסה להראות קצת את הדברים שיוצאים מן הכלל. אם אנחנו עוברים על הכללים בכל אופן, אז אנחנו אומרים עוד פעם, זה וזה ישירות מהכללים, הציטטות, מקום תחנה, צריך להיות בשלב שיקולים של צורכי הנוסעים, מוקדי משיכה, ביקושים ומחכי הליכה, יחד עם שיקולים של זרימת תנועה ובטיחות. התחנות ככלל מציבים אותם אחרי מעבר חצייה, שיקולים של בטיחות הולכי רגל, חוצים במקומות האלה, וזה גם כמודגש במקור, כאן לא רואים את זה. ותחנות אוטובוס מציבים ככלל במפרצים על מנת לצמצם את ההפרעות לזרימת תנועה. יחד עם זה אפשר להציב תחנות אוטובוס גם לא במפרצים, ואפילו במבנה של אנטי מפרץ. הסדר כזה מקל מאוד על כניסה ויציאה של אוטובוסים, אחד הדברים תכף מתעכב על זה גם כן, אני אומר. בהתאם למדיניות, וזה אולי קצת בהמשך לפתיח, כל מה שקשור לתכנון תחבורה ציבורית כמעט בכל מצב, אנחנו צריכים לשאוף במצבים שבהם יש לי העדפה לתחבורה ציבורית על פני כל אמצעי אחר. התכנון של עמדות תחבורה ציבורית במקרה של BRT
אז כאן גם פה נכנסו שיקולים אחרים. BRT הוא בדרך כלל Bus Rapid Transit, אני חושב שכולם כבר מכירים את המושג, והוא עובד, הוא מוגדר בעבודה שלו בתור, עם העדפה מלאה, לכן יש לו את הנתיב שלו, ויש לו התייחסות שונה למספר שונים, בין השאר במקום התחנה. עוד פעם, עד פה אנחנו אמרנו, אם זה כיוון הנסיעה, וכאן זה הצומת, אז בדרך כלל עם BRT אני אציב שני מקומות לעצירה, שתי תחנות, ולכן זה הצומת, אז אני אציב כאן זה שיבוא ראשון, וכאן זה שיבוא שני, כיוון שהרבה פעמים אנחנו מקבלים מצב שיש לי פאנצ'ינג, ואני מקבל שני אוטובוסים שעומדים בצומת. זאת הצורה הסכמטית המומלצת, אבל בביארטי לא. בביארטי אנחנו הגענו למסקנה שאנחנו רוצים לא תורך, ואז אנחנו מגיעים למצב, למעשה של הניר סייד. זה כיוון הנסיעה, זה הצומת, זה העמדה הראשונה וזה העמדה השנייה. השיקול שלנו מבוסס על זה שלמעשה, קודם כל בביארטי אני רוצה להגיע למצב שיש לי העדפה ברמזורים. המצב הזה נותן לי מצב נוח מבחינת העדפה ברמזורים, הוא גם נותן לאותו נוסע שאנחנו הגדרנו בהתחלה שהתחנה משמש אותו בשביל לעבור מאמצעי אחד לאמצעי שני, הוא נותן לו את העדיפות הכי טובה כיוון שזה נמצא קרוב לשומת, הוא נמצא קרוב למעבר חצייה, ובשביל מה לי ללכת לקחת אותו, ואנחנו מדברים עכשיו כשאנחנו מדברים על BRT, אנחנו מדברים כבר לקחת אותו 120-140 מטר מהצומת בשביל לעצור. אז לכן כאן, פתאום ב-BRT כשאנחנו מדברים, אז ההיגיון משתנה וכל התכנון משתנה גם כן. אז זו דוגמה של בשביל ליצור את העדפה, כל ההיגיון הישן שלנו מתחלף. עכשיו אני אראה, גם יש לנו לפעמים שיקול של מיקום הצבא שמבוסס על נושאים בטיחותיים, שעוד פעם שונה, ויש לנו דוגמאות לכך, אני יכול לחשוב בכמה ערים, שאני רוצה שהתחנה תסייע לי בנושא הבטיחותי. אנחנו מדברים על מסלול, כביש שהוא חד מסלולי, עם נתיב לכל כיוון, שיש בו מספיק תנועה שאני רוצה למנוע את עקיפת האוטובוס, כיוון שעקיפת האוטובוס היות, ואני לא מסוגל לקרוא מפרק, יוצרת לי מצב שמנסים לנתיב שהוא תנועה נגדית, ואם אני שם את האוטובוס ככה, עם אותו קו כפול שעושה את העקיפה, ואז הרכב צריך להתעכב מאחרי האוטובוס, יותר טוב לי ככה, מבחינה בטיחותית, מה שאני קורא במצב שאני מסמן תחנה ורכב עוקף ונכנס למקום שאין לו ראות בכלל בשביל לבצע את העקיפה. אז זה ההסבר של כביש מחד מסלולי, שהתחנה נמצאה מיד אחרי הצומת, יש יתרון במיקום של תחנה בקרבת הצומת, כך שהצומת, זה למעשה ראיתם את ההסבר. באופן כללי, התמרון של האוטובוס לתחנה בכניסה ויציאה, חשוב לנו להיכנס למפרץ הצירה שמתאים במידות שלו, בשביל שאני אוכל לתת את השירות לנוסעים, אם הם רוצים להוציא מזוודה מהבטן של המטוס, אם הם רוצים להוציא עגלה, לשים עגלה. מהבטן של האוטובוס. טסתי קצת. ואז יש לנו מפרץ הצירה של 3 מטר שמאפשר לנו את העמידה של האוטובוס מבלי שהוא יפריע, וגם אני צריך לאפשר שיפוע מתון כדי שהנהג האוטובוס יוכל לצאת בהדרגה בשביל להשתלב חזרה בנסיעה. והמפרצים האלה מקובלים, אבל ברגע שאני מגיע למרכזי פעילות, ברגע שאני מגיע לאותם מצבים שכולם רוצים לחנות, שתופסים את מפרצי חניית אוטובוסים, כשאני מנסה למצוא מקום ונאבק וקשה לי, אז אני הולך לאותו מצב של חנתי מפרץ, שמאפשר לי, מאפשר לנהג לתת שירות טוב לנוסעים, להשתלב חזרה בתנועה, זה אחד הדברים שצריכים לחשוב עליהם. והשיטה הזאת היא לא נפוצה, אני חושב שזה מטעמים אורבניים, אני חושב שזה מטעמים אסתטיים או מטעמים של ניקוד, אבל השיטה הזאת כשהיא עובדת, ויש לנו דוגמאות לזה שעובד, זה עובד טוב. זה
זה השיטה שלמעשה יש לי כאן את המפרץ חנייה, יש לי כאן אחריו את המפרץ חנייה, זה יכול להיות גם כן בתחילת צומת, יכול להיות בסוף צומת, אין לי כללים איפה אני שם את המפרץ, ואז כשזה נוח לי לשים את זה באמצע המפרץ, למעשה האוטובוס עומד בנתיב ולוקח את הנושאים הכי בקלות. כל הזה עוד פעם, הוא פופולרי בזמן שיש לי מגבלות בעיקר, בעיקר מחנייה. תחנות שמאליות, זה משהו שעדיין לא מקובל בארץ, וזה נושא שהוא חדשני למדי, לפחות מבחינתי, בהנחיות, אותן הנחיות שאני מצטט כל הזמן, מצוין ש... תחנות 505 מצוין, תחנות אוטובוסים חייבת להיות בצד ימין של כיוון הנסיעה, משום ששם נמצאות דלתות האוטובוס, היגיון פשוט. בעולם מפותחים את הגישות חדשות לנושא זה, בעיקר עוד פעם בנושא של BRT, בהם אפשר לטפל אוטובוסים עם דלתות שמאליות וימניות. אנחנו רואים את האוטובוסים האלה בנתב"ג, אנחנו לא רואים אותם בארץ מחוץ לנתב"ג, למיטב ידיעתי, יכול להיות שיש, אבל הם לא תקעים בארץ, כך שבשלב זה אנחנו לא רואים אוטובוסים כאלה שנוסעים בתחבורה ציבורית. אבל אם אני רוצה לקבל נת"צ יעיל בצד שמאל של המסלול, שהוא קל לאכיפה, ואנחנו כולנו יודעים את הבעיות שיש לנו עם אכיפה של, של, של נת"צ בצד ימין, תוך המימוש של העיקרון של המפרדה שהיא פועלת כרציף, שזה חשוב, פשוט להבין, דלתות בצד שמאל עם תחנות בצד שמאל, אנחנו מדברים על מפרדה שהיא ממש עם השמש, כמו רוצים, בדיוק כמו ברכבת. ואני צריך לעשות את כל זה באמצעות דלתות שמאליות, במילים להנחיות. הגישה הזאת יכולה להחליף את המת"צ או נת"צ מרכזי, כפי שפועל בערים שונות בישראל, יש לנו את זה בחיפה, יש לנו את זה בבלפור המפורסם בבת ים, ז'בוטינסקי, שלצערנו הרבה בחדשות בפתח תקווה. ואנחנו נמצאים עכשיו במשרד התחבורה בגישושים ראשונים לבדיקת ישימות של דלתות שמאליות בישראל. אנחנו מסתכלים, אחד הדברים שבעייתים בזה שיש לנו דלתות בשני הצדדים, כמובן שהקיבולת של האוטובוס יותר קטנה, כי אפשר לשים כיסאות בשני הצדדים. אבל יש לך דוגמאות לנושא הזה? אני לא יודע אם אתה יכול להפעיל את הדוגמאות, אני אנסה לשאת את זה. דוגמה אחת שעובדת בנושא הזה, אנחנו יכולים לראות בקליבלנד, בקליבלנד, אוהיו, יש שם רעיון, למעשה אני חושב שזה ראש העיר שמתאר את המערכת שיש לו, שמחברת בין האוניברסיטה לבין המרכז הרפואי, שהיא מערכת של BRT, שלמעשה כתוצאה מההצלחה שלה הם רואים פעילות דלניידי מאוד חזקה, ואתה צריך את האייפון, פעילות מאוד חזקה של שיפור משמעותי בעיר, כאשר ה-BRT שם מבוסס לכן על נתיב שמאלי, על מפרדה שהיא גם לוקחת באותה הזדמנות, המפרדה משמש לשני הצדדים, גם מבחינת הכרטוס, הוולידציה, כל המכונות אפשר להצים על אותה מפרדה, כאשר היא משמש לשני הצדדים. אין לי בעיה עם הדוגמא כזה. אחרי כמה זמן נצטרך להשתיק אותו ולעבור לבא, כיוון שיש שם עוד מראה מקום אחד, שזה בשיקגו, ששם נמצא אותה מערכת נמצאת, אבל בתכנון, בעורקים דומים לעורקים שלנו, וגם כן מעניין לראות את הדבר הזה, וזה לוקח הרבה זמן. רק אחד מהם נמצאים לראות, הייתי צריך לומר את שיקגו, שזה אומנם בתכנון, קליבלנד לא עובד. אני מצטער על ה... בשיקגו, בכל אופן, ברחוב שידר בתורכוב אשלן, שהוא חוצה את כל שיקגו, אנחנו מדברים על BRT, עוד פעם, דלתות שמאליות וימניות. הדלתות שם, אגב, כן מראים כל פעם איך שהן מתקרבות על הציפה.
החלקים הם קצת מופעים, אבל עם התממשקות בשביל הנגשה, מכניסים את כל הכללים האלה והכל בצד שמאל, כאשר העדפה היא ברורה. הרכב פה נמצא בצד שמאל, אבל מצד שני אנחנו גם כן מונעים את אותם הבעיות שיש לנו בז'בוטינסקי או במקומות אחרים שבהם יש לנו מסלול מרכזי. השיטה שאנחנו נוהגים בה זה מסלול מרכזי, גם יש לה את היתרונות והחסרונות שלה, אבל בין החסרונות הוא גם לוקח את הזמן וגם בלבל את הרבה רגל. אבל אני מצטער שלא נשלי לעבוד את זה. יש שאלות? אם את יכול לפרט מה בדיוק מנצעים של הבעיות ברחוב ז'בוטינסקי בפתח תקווה? אם יש כבר מסקנות? יש מסקנות, למעשה אנחנו הולכים לצורך, יש שם סתומת ספציפית, אנחנו הולכים על שיפור של סתומת הספציפי, הרבה שיפורים שם, כאשר אחד הדברים שאנחנו מנסים זה להרחיק משם ככל הניתן את הולכי הרגל ולהראות להם שיש דרכים, יש להם גם גשר וגם מנהר ויש להם אפשרויות אחרות לחצות את הכביש שהם רוצים לחצות. גם את התחנות אנחנו משתדלים להרחיק מהצומת. אבל שם היה הצטברות של כמה דברים ביחד שאנחנו פותרים אותם, ורוב הבעיות שם שהם היו גיאומטריות. אנחנו פותרים אותם. שאלה עוד שאלה? כן. מה עמדת משרד התחבורה בנושא של מטץ שלושה נתיבים, נתיב אחד לכל כיוון ועוד נתיב באמצע, אם זה מקובל עליכם? מה שהיה לכם פעם בתל אביב. מה? מה שהיה פעם בתל אביב. כן. היה פעם. בסדר. זה התשובה אני חושב. זה התשובה. וגם באזור התחנות, העקיפה. רק באזור התחנות, לא בפיתי דרך. של לא תוספת נתיב. לא. בסדר, תודה.